BYD Sea Lion 7 POV על ה-BYD. אני מתחיל מאיך שזה נראה, כי זה נראה טוב. למה אני אומר שזה נראה טוב? כי קודם כל תסתכלו עליה. ושתיים, בקטגוריה הזאת של חשמליות שמתחרות בטסלה Y נניח, כולם מחכים את העיצוב של טסלה, וזה עיצוב בגדול שנראה כמו דולפין בהיריון. פה מישהו אשכרה עיצב את המכונית, זה נראה כמו משהו שאתה באמת רוצה להסתכל עליו. אותו נראה טוב, נקודה. אפשר לציין את הג'אנטים הגדולים האלה כבר עכשיו מבחוץ, ועליהם מישלן פאוור ספורט EV, שזה לא תמיד מגיע עם מכוניות מהמזרח. הנה, הוא אומר שלבן שלו יש BYD. טוב, יש פה מלא שטויות בבגאז', אבל יש פה תא מטען מאוד גדול מאחורה, 2 קומות, יש גם מיני בוט כזה מקדימה, פרנק, כמו שאנשים קוראים לזה היום, בעידן החדש והמודרני הזה. אוקיי? אז זה POV של ה-BYD. יש לנו איזה שטיחון, פתח מילוי מים, פה יש פיוזים וחיבורי מצבר פה למטה. נראית מאיימת כזאת. בואו ניכנס לתא הנוסעים, ניכנס לתוך ה-BYD. Sea Lion 7. מושבים גדולים, מרווחים, נעימים, תומכים, מתכווננים, מקוררים, מחוממים, נהדרים, גם בנסיעות ארוכות. תנוחת נהיגה טובה, גבוהה למי שאוהב את התחושה הג'יפית הזאת. מרחב טוב מאוד, ראש, הכל. כמובן סידור מודרני של מסכים עם הפארטי טריק הזה של BYD, שמיועד לאנשים שיש כאלה שאוהבים ככה, יש כאלה ככה. כל המידע, הכל פה אפשר לקנפג כמובן לפי הרצונות שלכם. יש מערכת תצוגה עילית מדהימה שמראה גם את הניווט, כמו augmented reality כזה שמראה לך לאן להיכנס ולפנות. יש פה חלון בגג והוא בא עם וילון גלילה, מה שלא תמיד נפוץ לצערי במכוניות וחשוב בשמש הישראלית. כל מיני קיצורי שליטה מפה, מאוד נוח אם רוצים את המזגן, לחיצה, עיבורים, טיהורים וכו'. עוד נוח אם רוצים כל מיני פונקציות תוך כדי נהיגה של לבטל דברים, להוסיף דברים, חיבורים וכאלה. ומפה יש לנו עוד משהו, אני זוכר, או שאני לא זוכר טוב. יש מלא ואפשר לקנפג אותם, כמובן קישוריות לאנדרואיד אוטו ולאפל קארפליי, משטחי טעינה חזקים מהירים עם עברור, ובעיקר תחושה מאוד שלמה, מאוד מוצקה, בנויה מאוד טוב כזה, חומרים טובים, קפיצת מדרגה בכל מה שקשור למכוניות סיניות, וגם בתוך BYD, זה מרגיש כמו הטופ של הטופ שהחברה הזאת מייצרת. יש פה אין סוף דברים באמת, אני לא אעבור על הכל עכשיו, אבל כן נציין את התחושה הייחודית הזאת ואיכותית שיש כאן. מה שיש כאן זה קיול מאוד מאוד טוב, שנותן נוחות טובה גם בתוך העיר, גם מחוץ לעיר. פשוט פעולת מתלה ארוכה, עמוקה, משוככת נכון. שוב פעם, אני משתמש הרבה במונח הזה, אבל קפיצת מדרגה בכל מה שאנחנו מכירים, גם בתוך המוצרים הטובים של BYD, זו גם כן קפיצת מדרגה. חוץ מזה, הנסיעה עצמה גם שקטה. BYD מספרים שבפיתוח של המכונית הזאת אלפי נקודות שונות בתוך תא הנוסעים, טיפלו בהם מבחינת של סאונד, של תעודה, של בידוד רעשים בשביל לייצר את הדבר הזה. כמובן שיש כאן גם חלונות כפולים ועוד כהנה וכהנה. התוצאה היא נסיעה מאוד שקטה, מאוד נעימה. מה יהיה איתכם? פשוט חוצפה. פשוט חוצפה. חוצפה. סכנת נפשות. מאוד שקטה, מאוד נעימה, יחד עם המערכת הנאה הזאת שבאמת
חלקה כל כך ועובדת בצורה עגולה כל כך וגם נותנת המון עוצמה מצד שני, הנסיעה היא באמת כיפית וקלה. עוד נקודה שצריך לציין פה זה את התכנון עצמו. למעשה הארכיטקטורה כאן שמה את הסוללה בתוך כחלק מהמבנה, משמשת כגורם נושא עומס, מה שמגביר את הקשיחות של המרכב הזה, והתוצאה היא קודם כל התנהגות כביש שהיא פשוט מפתיעה בהקשר של הגודל והמשקלים האלה והמוצא הזה גם. וזה מתחיל גם מהדיוק של ההיגוי וגם איך שהיא מגיבה בתוך פינות קצת פחות נוחות. התגובות מאוד צפויות, מאוד מדודות. הבלמים, רגע, יש לנו פה מעבר בקר. חזקים, יעילים, לא נושכים יותר מדי בתחילת המהלך, אבל הפעולה מאוד ליניארית, ככל שיורדים עליהם יותר הם תופסים יותר חזק. פשוט מכונית שמתנהגת ונוסעת ופונה ומאיצה ובולמת בצורה טובה ואיכותית. שוב, אני אומר את זה עוד פעם, זה מדרגה חדשה מבחינתי ברכבים האלה. וכמובן שחייבים בלי משהו שהוא פיקס פוקס, אז קודם כל פחות אהבתי את מבנה השתי קומות האלה, שהוא מאוד יעיל מבחינת מקום אחסון, אבל אחרי הפתחים התחתונים יש שם גם מקום לכרטיס SD, גם שני שיקי USB-C וגם שקע טעינה 12 וולט. החיפוש לכם הוא קצת גישוש באפלה לפעמים. זה דבר אחד. ודבר שני הוא החלון האחורי. עיצוב הקופה המרשים הזה, ואני באמת אוהב איך שהאוטו הזה נראה מבחוץ, לא משאיר כל כך חלון אחורי. עוד מעבר בקר. לא משאיר לנו כל כך חלון אחורי פה. עכשיו ברור שיש פה מצלמות היקפיות עם אפשרויות לשתי מימד ושלוש מימד ולראות כל דבר פחות או יותר שקורה באוטו ומסביב לו, אבל קצת מוזר. כאילו, אני אוהב חלון אחורי, אני אוהב לראות גם מה קורה מאחורה דרך המראה, ואלו שתי התלונות העיקריות. זה 260 ומשהו אלף שקלים, אל תתפסו אותי על האלפייה, לטופ של הטופ שיש בדגם הזה להציע. אני חושב של-99.9% מהאוכלוסייה שלא צריכים את הביצועים המטורפים האלה, הגרסאות שמתחילות ב-220,000 שקלים ייתנו את כל הדבר המרשים הזה, כל מה שהדבר הזה יודע לעשות, בתמורה למחיר יותר נמוך, וגם בלי כל הצורך במאות כוחות סוס האלה ביום יום בפקקים. מוצר שלם ומרשים מאוד, ה-BYD Sea Lion הזאת.